אז אנחנו מצלמים את השער של המגזין סטייליסט, שדרך אגב, הרגע גיליתי שהוא הולך להופיע על כל המטוסים של המקיה, אז זה גם כבוד גדול. למרות שבקרוב תוכלו לראות אותה על שער המגזין מבית לאישה שיצא לקראת פסח, אלכסה דול ממש לא עפה על עצמה. כנראה ששנתיים של עבודה בניו יורק לימדו אותה להישאר עם הרגליים על הקרקע. פתאום אני מגיעה, אני הולכת ברחוב וכולם גבוהות ממני בראש ורזות ממני ושונות ממני. אני אפילו לא אגיד יפות או לא יפות, אבל פשוט הרבה, ווואו, זה ממש השפיע עליי. וככה קיפלתי את הזונה בין הרגליים וחזרתי לארץ. לא מזמן היא סימנה לעצמה מטרה חדשה, להופיע בספורטס אילוסטרייטד. היא אפילו הצטלמה לאודישן שעלה לאתר הרשמי של המגזין, אבל בסופו של דבר נשארה בחוץ. הם אהבו אותי נורא, הם כן העלו אותי לאתר. אני כן בקשרים שם עם כל הצוות, אתה יודע, אבל שוב, אני עוד אחת מדוגמניות רבות. אני צריכה לעבוד פי 10 יותר קשה, ועכשיו אני חוזרת לשם, ואני, אתה יודע, תעקבו, באמת, אני מבטיחה שאני אגיע לשם, זה לא שאלה בכלל. ואם לא לשם, אז ליעד הבא, ויקטוריה סיקרט. נשבעת לכם, אני אהיה שם. זה לא שאלה בכלל. זה לא שאלה, כאילו... אין לי ספק. כי אני יודעת שזה תלוי רק בי. יש לי את התנועה שלי, אני מתאמנת עליה. קריירה מבטיחה, בחודשים האחרונים יש לאלכסה גם זוגיות חדשה עם איש העסקים תמיר ויצמן, המבוגר ממנה בכמעט שני עשורים. אני לא עובד 23 טיפוסית. אני באמת, כל מי שמכיר אותי יודע שאלכסה היא בת 35, נפש זקנה ומבוגרת. מה שנפרדתי משאני ורז נפרדנו ככה, הגברים שנכנסו לי לחיים, גם רומנטי וגם לא רומנטי, הם היו כבר הרבה יותר מבוגרים, כי אני חושבת זה משהו שאני מתחברת אליו הרבה יותר, כי זה משהו שמתאים לי כרגע בחיים שלי יותר.